אליעזר שרקי. ובאיזה שנה נולדת? 1951. איפה? בעיר אלג'יר. בעיר אלג'יר, באלג'יריה. כן, באלג'יריה. כן. תוכל לספר לנו קצת על הסבים והסבתות שלך? המשפחה, כאילו? כן. המשפחה מקורה בעיירה הצמודה לאלג'יר בשם מדיה. באופן כללי באלג'יריה היו 3 ערים גדולות. אלג'יר הבירה באמצע, מערבה העיר אורן ומזרחה העיר קונסטנטין. היו 3 הערים החשובות. חשובות לאלג'יריה או חשובות ליהדות אלג'יריה? לשניהם. בתקופה שלי, על כל פנים, רוב התושבים היהודים היו גרים ב3 הערים הגדולות האלה. היו עד 120-130 אלף יהודים באלג'יר באותה תקופה. פחות או יותר 30 אלף בכל עיר, 3 הערים הגדולות, וכל היתר בהמון עיירות שהיו בכל אלג'יריה, ששם היו קהילות פחות או יותר חשובות, בדרך כלל קטנות. תופעה מעניינת כן, מסביב לכל עיר היה עיירות, באורן, באלג'יר, בקונסטנטין, ובדור שלי הייתה תהליך של התבוללות או צרפתיזציה מאוד מואצת ב3 הערים האלה, ושמשכו אליהם גם תושבים מהעיירות הסמוכות, והיהודים שבאו מהעיירות היו יותר מושחשים ביהדותם מאשר אלו שהיו גרים בערים. ולכן הם היו דמויות מאוד מרכזיות כשהגיעו בעיר, הם היו דמויות מאוד מרכזיות בפעילות היהודית המגוונת. אבא שלי סיפר לי שהאבות לבנות אהבו לקחת בנים מהעיירות האלו שהם היו יותר מושחשים ביהדותם, אפשר להגיד ככה. אז אפשר להגיד בעיר במערב, העיר תלמסן למשל הייתה מאוד חשובה, באלג'יר, העיר מדיה ועוד עיירות אחרות. קונסטנטין זה כבר סיפור אחר, קונסטנטין היא בכלל עיר מאוד מאוד יהודית, היא גם פנימה, היא לא על חוף הים, היא פנימה בערים, זה כבר סיפור אחר. צריך לזכור שהצרפתים הגיעו באלג'יר ב-1830, באלג'יריה ב-1830, כבשו זה לקח הרבה זמן, אז שכבשו לגמרי את כל השטח, וב-1870 היהודים קיבלו כמכלול את האזרחות הצרפתית, בעקבות מה שנקרא דקרי קרמיו, צו קרמיו, של שר הפנים היהודי מצרפת, שהעניק ליהודים באלג'יריה. עכשיו, יש תופעה אחרת מעניינת, שמיד אחר כך הייתה חוק חינוך חובה בצרפת, בשנות ה-70 גם כן. והתוצאה מכך שהיהודים שקיבלו זה עתה את האזרחות הצרפתים, נכנסו כולם בבתי הספר הצרפתיים. ולכן היה מיד תהליך של צרפתיזציה בכל המשמעויות של הדבר הזה. קיבלו את בתי הספר היהודיים? כן, כן. לא היו ממש בתי ספר היהודים, היו בכל מקום בית מדרש, הילדים למדו, והם כולם נכנסו בבתי הספר.
למשל בעיר מדעה, שהסבא היה בא משם, איך הם התמודדו עם הדבר הזה? הילדים הלכו לבית הספר, אבל שעתיים לפני תחילת הלימודים ושעתיים אחרי הלימודים, הילדים היו הולכים לבית המדרש ללמוד יהדות בנוסף ללימודים החובה, אבל ליהודים חובה, על כל פנים לגיל הרך, עד גיל 12 בהתחלה, ואחר כך הרחיבו את זה. כך שהם קיבלו חינוך צרפתי עם כל ההשלכות של הדבר הזה. אני נולדתי, הסבא שלי, היזהר שרקי, בא ממדעה באמת, התיישב די מוקדם באלג'יר, בשנות ה-20 כבר, והוא היה דמות מאוד דומיננטית בעיר. הוא היה, זו התמונה שלו, אני יכול להביא את התמונה שלו, כן. הוא היה גם סוחר חשוב, וגם אדם חכם שבכל ענייני היהדות הוא היה באמת אדם מאוד מרכזי, היה שומר תורה ומצוות, היה לומד תורה, היה זה, וגם היה מאוד פעיל בקהילה מכל הבחינות. עכשיו, במיוחד בתנועה הציונית, הוא היה יושב ראש האיגוד הציוני הגדול באלג'יריה, הוא פעל מיד אחרי המלחמה, מלחמת העולם השנייה, הוא היה פעיל מאוד בעלייה ב', זאת אומרת בעליית יהודים ממרוקו, שעברו דרך אלג'יר, ואני לא אפרט, אבל הוא קלט אותם, השכין אותם במקומות מסודרים עד שיוכלו לעלות לארץ. אם כן, הוא היה דמות מרכזית מאוד בעיר אלג'יר. גם אבא שלי היה אומנם צעיר, זה אבא שלי, חיים שרקי, כן. היה גם כן פעיל מאוד, אבל ההבדל שאבא שלי עשה לימודים גבוהים, גם... רואים את ההבדל כן. אבא שלך נראה מודרני. כן. גם הסבא שלי, צריך להבין, הסבא שלי היה 6 שנים בצבא הצרפתי, כי הוא היה שעתיים בצבא הצרפתית, עד מלחמת העולם הראשונה, ואז הוא היה עוד 4 שנים ממלחמת העולם הראשונה בצבא הצרפתי. אמנם הוא היה בחזית המזרחית, הגיע עד סואץ, עד באר שבע אפילו, באותה שנים, אבל התקופה הזאת מאוד מאוד השפיעה עליו. היה תקופה מאוד קשה. הוא בכלל, שכחתי להגיד שיותר מהחינוך הצרפתי, הגיוס בצבא לשנים רבות, באותה תנאים שמי שהיה בצבא הצרפתי היה צריך להתנהג בדרך כלל, חוץ מיחידים כמו הסבא שלי, אבל הם היו צריכים להתנהג כמו חייל צרפתי לכל דבר. זה זירז מאוד את תהליך ההתבוללות שהיה כבר... כל יהודי אלג'יריה היו מחויבים להתגייס. כן, כולם, כל יהודים, ושילמו מחיר גבוה מאוד. היו באחוזים, היו יותר, נפלו יותר צעירים מאשר הממוצע הארצית בקהילה היהודית בצרפת. לא היה משפחה שלא היה הוא בעצמו, היה לו אח שנפל, ובן דוד גם כן, וכו'. כולם שילמו מחיר מאוד מאוד כבד במלחמת העולם הראשונה, שמאוד השפיע עליו גם, השפיע עליו מאוד מאוד חזק העובדה שזעזעה אותו, שבמלחמת העולם הראשונה, לפעם הראשונה בהיסטוריה אפשר להגיד, יהודים נלחמו ביהודים אחרים
ביהודים מצרפת, נלחמו ביהודים מגרמניה, ויש שמה סיפורים מטלטלים מאוד, שהיו נלחמים בקרבות בפנים אל פנים עם הכידונים, ולא אחת יהודי שומע שמע ישראל כשהולך להרוג את והסיפור הזה, הוא אמר לי שזה הביא אותה להבנה גמורה שהגלות נגמרה. זאת אומרת, אם הגיעו למצב כזה, שיהודי נלחם ביהודי, אז זה סימן שזה בכל הדעות סוף הגלות, חוץ מהציונות הטבעית שהיו לספרדים, תמיד בדרך כלל, הקשר לארץ ישראל, לירושלים, אבל פה הצד המדיני שיחק, ומאז היה פעיל מאוד בתנועה הציונית, בעקבות הטלטול הזה, הזעזוע של הסיפור הזה. אז גדלנו בבית מאוד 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 יהודי, מצד אחד, מצד שני היה מאוד צרפתי, כי הוא גדל בצבא הצרפתי, הוא היה אדם משכיל בעצמו, היה ספרייה גדולה גם בצרפתית וכו' בבית. אני אספר עוד סיפור עליו, על סבא או על הסבא, על הסבא. הסבא, אז האחיות של סבא שלי, של אבא שלי, האחיות הצעירות יותר, האבא שהיה בכור, היו ילדים קטנים יותר במשפחה, הם סיפרו לי שכל פעם הם היו גרים בסדרה, באלג'יר, ומדי פעם היה צועד הצבא הצרפתי. וזה היה מאוד מחשים, סוסים לבנים עם זהב ותזמורת וכל הסיפור. והילדים היו צמודים לחלון להסתכל על זה, והוא היה מאחוריהם והיה אומר להם, תיזהרו, זה לא הצבא שלנו. נולדנו באלג'יר, יכולנו להיוולד בפולין, יכולנו במקום אחר, הצבא שלנו רק הצבא של ארץ ישראל. והם זכרו את זה, זה הרשימו אותם. שתק בהם את הציונות שלהם. כן, כן. אז זהו. הוא לא עלה לארץ. לא, הוא לא עלה לארץ, הוא כמעט עלה לארץ. היו סיפורים משפחתיים מאוד קשים. הוא שכל ילדים רבים שהיו ממחלות, ואחד נרצח באלג'יריה, וכחייל. צרפתי, והוא עלה לארץ בסוף. הוא עלה לארץ, אבל אחרי צרפת, לא מיד בתקופה. אז אבא שלי זה סיפור קרוב ודומה, גם אבא שלי היה שומר תורה ומצוות, היה אדם מאוד נאמן ביהדותו, אבל הוא גם למד לימודים גבוהים מאוד באלג'יר, בהתחלה לימודים קלאסיים, יוונית ולטינית וכו', עד שגורש מבית הספר, כשהוא היה בגיל כמעט 20, היו הכיתות הגבוהות כמו באוניברסיטה, והוא גורש על ידי הממשל של וישי, שהיה משתף פעולה עם הגרמנים, וגירשו את הילדים מכל מערכת החינוך. ואחרי המלחמה, הוא המשיך לימודיו בפריז, בבית הספר למדעי המדינה, ועשה דוקטורט במשפטים גם כן בפריז. מה היה המקצוע של אבא ומה הוא עבד? אז בסוף התגלגל שהוא עבד עם אבא שלו, שהיה סוחר, היו כל מיני צרות שהזכרתי, כן. שהיה צריך עזרה, ואבא שלי היה צמוד אליו, והם עבדו ביחד באלג'יר, וגם קצת בצרפת אחר כך. זה הסיפור. אז כשאבא שלי היה בפריז, בלימודים, היה שייך לחוג מאוד מצומצם אחרי המלחמה, ממה שנשאר, שלא גורשו למחנות, והיהודים שהיו בכלל מתבוללים. אז היה ברובע הלטיני, היה חוג של סטודנטים ממוצא אלג'ירי בדרך כלל, ששמרו על יהדותם ועל ציונותם הרבה פעמים, והתפללו בבית ספר לרבנים, שבריבו קלן בפריז,
וזו הייתה קבוצה מסוימת של... כן, מניטו לא היה ספציפית, אבל הם הכירו מניטו באותה הזדמנות, כן, זה באמת... בסוגריים אנחנו מכירים מניטו עוד לפני כן, כשמניטו עשה לימודים, למד באוניברסיטה באלג'יר, אז באותה תקופה לא היו מסעדות כשרות הסטודנטים וכו', אז הוא היה בן בית אצל הסבא שלי. והיות הוא פחות או יותר בגיל של אבא שלי, הם התיידדו כבר אז, באיזו ידידות שנמשכה כל השנים. שהרבה יותר, ולפני שאני בעצמי הפכתי להיות תלמידו של מניטו אחר כך. אז שם כשהוא היה בחוג הזה, הוא הכיר את אשתו, את אמא שלי, שהיא ממשפחת חסידים בעצם, אשכנזים חסידים, שהייתה בפריז. הסבא שלי היה באושוויץ, חזר, זה פרשה בפני עצמה, והוא הכיר את האמא שלי, וביתיה שרקי, ממשפחת סטג, והתחתנו, והוא חזר לאלג'יר לעזור לאבא שלו. כך שנולדתי באלג'יר, מאמא אשכנזיה. כן. זה היה די נדיר, אבל זה היה קיים. היה סיפור שלם של היא באה מעולם שדוברי יידיש, אמרה היא דיברה צרפתית לכל דבר, אבל היא ידעה גם יידיש, מגיעה באלג'יר, במנהגים שונים, אווירה שונה לגמרי, ואני גדלתי במשפחה הזאת באלג'יר. מ-1951, שבו נולדתי, עד 1961, והייתי בגיל 10. וכפי שאמרתי, בגיל 10... אני הבכור של 4 ילדים. כפי שהסברתי, ב-61 נשלחתי לקראת העברה לצרפת של ההורים, הם נשארו עוד שנה עד 62, אני ואחי הקטן נשלחנו לצרפת לפני כן. כי היה כבר קשה באלג'יריה. כן, ב-61 היה די ברור שהסתיים הסיפור, שהצרפתים החליטו לעזוב. אז לפני שנעבור איתך לצרפת, תספר עוד קצת על ילדות באלג'יר, בית ספר, כן. קהילה. כן, כפי שאמרתי לך, היינו מאוד מעורים בקהילה היהודית, כי זה היו אחד מהמשפחות הכי מסורתיות מאלג'יר, ויחד עם זאת הלכתי לבית הספר הכללי, לא היה בית ספר יהודי באלג'יר, וזה היה בית ספר כללי לכל דבר, צרפתי, שם למדתי. היו 3-4 תלמידים יהודים בכיתה גם כן, אבל היו בעיקר צרפתים. לא ערבים. לא ערבים. היה, לקראת הסוף היה לפעמים 1, לפעמים 2 ערבים, אבל זה היה, הם היו מיעוט מאוד מאוד קטן, היה צרפתי לכל דבר. והקשר שלכם עם הערבים היה מאוד קטן? כן, כן. בכלל באלג'יר, עיר הבירה מאוד מצורפתת, אלג'יר נראית כמו פריז, הצרפתים בנו שם שדרות, אוניברסיטאות, תיאטרון, זה היה נראה ממש כמו עיר צרפתית לכל דבר. היה אומנם הקסבה, שכונה ערבית, אבל זה היה מן הצד, הם לא היו משפיעים בכלל האווירה. בכלל הם בעצמם בקושי דיברו ערבית. ערבית, בעיקר ערבית מדוברת קצת, אבל הם דיברו גם צרפתית. זאת הייתה עיר הבירה? זו הייתה עיר הבירה, לא רק מאלג'יר, זו העיר הבירה של כל האימפריה הקולוניאלית בצרפת באפריקה, בכל אפריקה. וזה היה מורגש שזה עיר בירה, כל האספקטים של עיר בירה היו מאוד מאוד... מרכזית, כמו
המוסדות. כן, אני יכול להראות לך עם תחשיב. רגע. כן. זה העיר אלג'יר, ועוד יש פה מסגד, אבל זה אפילו מטעה קצת, כי הנה איך נראית העיר. ואתה הרגשת על עצמך את מלחמת השחרור האלג'יראית? בהתחלה לא, אחר כך כן, זה היה מורגש. זה היה מורגש, קודם כל היו קורבנות, היו לקראת הסוף, היו הרבה פיגועים בעיר אלג'יר, כולל בשכונות הצרפתיות, שהיו פצצות, שהרגו הרבה צעירים. הייתה אחר כך תגובה של הצרפתים שהתחילו להילחם נגד, שהרגישו שהצרפת הולכת לעזור, והם התארגנו צבאית נגד הדבר הזה, וזה גרם למתחים, אפילו לקרבות בעיר אלג'יר, שהמצב מאוד הידרדר, כמה אנשים נרצחו שאנחנו הכרנו, ודי מהר החליטו הורים לעזוב. ואתם גרתם בשכונה יהודית? לא. לא, היינו גרים בשכונה, גם הסבא וגם אנחנו, זאת אומרת, ההורים שלי, גרו בשכונה צרפתית לכל דבר. והיו שכונות יהודיות? לא היה ממש שכונות יהודיות באלג'יר. הייתה שכונה, היו שאריות של השכונות העתיקות קצת, כי הצרפתים הרסו הרבה ובנו הרבה, ששם היו, למשל, הבית הכנסת המרכזי של אלג'יר היה בתוך שכונה ערבית, כי הוא היה עתיק קצת. כן. והלכו להתפעל לשם, ובית הכנסת בסוף נסחף ונשדד על ידי ערבים, כולו. וגם היהודים שהיו גרים שם דיברו ערבית גם כן קצת. כן, אבל היהודים בדרך כלל באלג'יר לא דיברו ערבית בכלל. אני לא מדבר בוא נגיד ככה, אני לא ידעתי ערבית בכלל. אבא שלי, שפת אם הייתה צרפתית, והוא ידע קצת ערבית, קצת ככה משמוע, אבל זה רק פירורים. הסבא שלי, שפת האם שלו הייתה צרפתית, הוא נולד ב-1893, אבל הוא ידע ערבית טוב. רק האבא של הסבא זה הפוך, שפת אם שלו הייתה ערבית והוא דיבר צרפתית מצוין. אני אף פעם לא ידעתי שהוא מדבר ערבית גם כן, אבל הכרתי אותו גם ככה. אז הלכתי לבית הספר הצרפתי, זה בית ספר לכל דבר, צרפתית לכל דבר, ובאותם השנים לא היו לימודים בבית הספר היסודי, אני מדבר, לא ביום חמישי ולא ביום ראשון. זה היה תוצאה של הסכם עם הכנסייה, שבזמן הפרדת הדת ומדינה ב-1905, אז הממשל הצרפתי הסכים שפעמיים בשבוע, ביום ראשון כמובן, וגם ביום חמישי, יהיו ימים פנויים כדי שיוכלו ללכת לבית הספר הכנסייתי, למי שרצה ללמוד משהו בנצרות. אז היהודים ניצלו את זה, והיינו הולכים למה שנקרא, מה קראו לזה בצרפת, באלג'יר קראו לזה אליאנס, כי זה היה שייך למסועף לכל ישראל חברים, האליאנס ישראלית אוניברסל, אבל זה היה תלמוד תורה. זה היה תלמוד תורה, קוראים לזה תלמוד תורה, שפעמיים בשבוע, ביום חמישי בבוקר וביום ראשון,
היו הולכים ללמוד תורה ולמדנו קצת יהדות, כן. זה היה, אבל עיקר החיים היהודיים הם היו בפעימת החיים. הייתה קהילה מאוד חיה, היה מאוד חשוב, בית הכנסת, הוא היה מרכזי, היו כמה בתי כנסת, עם אינטנסיביות של התפילות שם, של כל החגים. אני זוכר בשבועות, זה היה תפילה ארוכה מאוד, עם שמחה גדולה, ואנשים למעלה שפכו בושם, והייתה אווירה מאוד גדולה, ושירים ופיוטים, ולגבי שבועות, דבר מעניין מאוד, היו נוהגים להגיד את 10 הדיברות בשבועות של רבי סעדיה גאון, שזה מיוחס לרבי סעדיה גאון, אבל זה טקסט בערבית קלאסית, מדרשי, זאת אומרת, זה טקסט ארוך מאוד, מדרש על 10 הדיברות. והיו אומרים את זה, זה היה יומיים של חג, היו אומרים חצי ביום ראשון, חצי ביום השני, אגב, בדור הזה האחרון כמעט אף אחד לא הבין את זה, היו אומרים את זה, אבל לא מבינים את הערבית של זה, אבל היו אומרים זה, היו גם ביום השני, היו אומרים את תרגום בצרפתית של הטקסט הזה, ותופעה מעניינת שביום הראשון, זה בבית הכנסת המרכזי, אני מדבר באלג'יר, הזמינו את נכבדי המוסלמים. היו הקאדי של העיר וכו' שהיו באים בתלבושת מרשימה, כובע אדום ובגד לבן וכו'. היו מגיעים לבית הכנסת לשמוע את 10 הדיברות בערבית, שכמעט רק הם הבינו אותה, את הדבר הזה. זה שארית עוד חג מיוחד באלג'יר? מה? אתה זוכר עוד חגים שחגגו אותם בצורה מיוחדת? כל השבתות וכל החגים היו מאוד מאוד מורגשים. על כל פנים, באלו שהיו נאמנים ועדיין היו הולכים לבית הכנסת, זה היה מרכז החיים היהודים בכל זאת. במקביל לדבר הזה, אני מדבר על תקופה של אחרי מלחמת העולם, בגלל של תהליך מאוד מואץ של התבוללות, וגם ההתעוררות של אחרי המלחמה בעקבות השואה וכו', כמה אנשים, מתוכם הסבא ואבא שלי ואנשים אחרים, שהצטרפו, הקימו מרכז תרבות יהודית באלג'יר, והיה שם פעילות מאוד גדולה של הרצאות, שיעורים, הרצאות מרשימות מאוד של אנשים דגולים מצרפת ומאלג'יר וכו' שלמדו שם, היה גם בכנסת, בתוך המרכז הזה. הייתה גם פעילות של עיתונאית, היה נוסד שם עיתון מאוד חשוב שנקרא אינפורמציה ז'ואיב, שמי שערך אותו היה הדוד שלי, ויקרא ז'אק לזרוס, שהיה פעיל מאוד, וזה הגיע לכל מקום באלג'יר, וגם אבא שלי ארגן שפעם בשבוע ברדיו של אלג'יר היה פינה יהודית, ששם הוא דיבר על רבי סעדיה גאון, הרמב"ם, החגים וכו', שהיה צריך להגיע לכל העיירות הקטנות שלא היה להם קשר, ואז דרך הרדיו, זה לפני הטלוויזיה, הרדיו הכללי היה פעם בשבוע, זה חצי שעה, על נושאים יהודיים. אמרת שפעילות ציונית, אתה זוכר שם? כן, באותה אווירה, המרכז הזה היה גם מרכז תרבות, היה מרכז תרבות יהודית כללית, אבל היה מרכז ציוני.
היו חוברות וספרים מהארץ שהגיעו, והייתה פעילות מורגשת, כן. אז בואו ניסע איתך לצרפת. אתה בן 10? כן. לאיפה? לבד? לא בדיוק לבד. אני הגעתי לסבא וסבתא מצד אימא, שהם היו גרים בפריס. ואני גרתי שנה אצלם, עד שהגיעו ההורים. גם זה היה טלטלה בכיוון ההפוך, הם דיברו רק יידיש, אומנם דיברו קצת צרפתית, אבל עם מבטא מאוד מורגש. וגם כן שומרי תורה ומזוות, הם היו חסידים במקור, זה גם מורגש שם. ואז גדלתי שנה באווירה אחרת לגמרי, אשכנזית לגמרי, כך שאני מרגיש בבית בשני התחומים האלה. ואיפה למדת בצרפת? אז בצרפת למדתי בהתחלה כשהגעתי הייתי בבית ספר כללי, בהמשך של מאלג'יר. אני צריך להגיד שהמעבר מאלג'יר לצרפת, זה היה מעבר כמו שתגיד מתל אביב לחיפה או מחיפה לתל אביב. זה לא היה שום הבדל. היה אותם הספרים, אותה תוכנית הלימודים, היה רצף, אותה אווירה אפילו קצת שונה בכל זאת. בפריס הייתה אווירה יותר קשה קצת מאשר באלג'יר, שהיה אווירה יותר נינוחה בכל זאת, יותר ים תיכונית, אפשר לקרוא לזה. בפריס היה יותר רציני. פריז הייתה יותר אירופאית? מה? פריז הייתה יותר אירופאית? כן, אבל אני הדגשתי את זה שכשבאים מאלג'יר, הכל פנים, אני מאוד מדגיש שיש הבדל בין אם אתה באלג'יר או מעיירה במרכז אלג'יר, או בעיר אלג'יר, האווירה הייתה אירופאית לכל דבר. זה נראה ככה, וגם האווירה הייתה ככה. רק שהייתה אווירה יותר פתוחה בבית הספר, באלג'יר. אז אני הגעתי בפריז, בבית הספר הכללית, ואז הייתי בן 10, וצריך להזכיר שבאותם השנים, בית ספר יסודי זה עד כיתה ה', כולל. מכיתה ו' מתחיל התיכון. אני הגעתי בכיתה ה' בסוף המסלול, ואני מאוד לא אהבתי את האווירה בבית הספר. הייתה אנטישמיות. פעם ראשונה שאני מגלה, כי לפני כן לא פגשתי אנטישמיות בכלל באלג'יר. פתאום אני רואה אנטישמיות לא כלפיי, אני לא הייתי בצד קצת, אבל ראיתי תופעות בחצר המשחקים, בהפסקות. הם תקפו יהודי, אמרו יהודי מלוכלך, אני רואה פעם ראשונה שאני שומע דבר כזה. ואז אני אומר לסבא שלי שאני לא רוצה להמשיך להיות שם, ואז שלחו אותי לבית הספר היהודי, לוסיין דה הירש, שהיה אז בית ספר יסודי רק. אז לא רצו בהתחלה, כי היה צריך לנסוע שעה במטרו, אבל באווירה של אותם הימים, ילד בגיל 10, 8, 9 יכול לנסוע שעה במטרו, לא היה קורה שום דבר, לא כמו היום. היום המצב הידרדר מאוד מאוד מבחינה ביטחונית, מבחינת האווירה, מכל הבחינות. אבל אז אנחנו מדברים על 61. 61. אז הלכתי לבית הספר היסודי, ובינתיים ההורים הגיעו, התיישבו די מהר בעיר בולון שצמודה לפריס, ושם היה בית ספר תיכון, נקרא מימוניד, הרמב"ם וכולי, ששם למדתי את הלימודים שלי עד הבגרות. עד הבגרות. ואז עברתם לצרפת במטרה להישאר שם, או שזה היה תחנת ביניים? תראי, לא הייתה, זה אווירה ביניים. היינו בפריס, היה, קודם כל יש הסיפור המשפחתי של הצרות
של הבנות שנפטרו בגיל מבוגר, הם הגיעו בגיל 20, 21 וכו'. וזה האפיל מאוד על האווירה שם המשפחה. וגם רק נחתו. היו אמנם עסקים מאוד חשובים להורים, לסבא ולאבא וכו' באלג'יר, אבל הכל ירד לטמיון. ולקח קצת כמה שנים עד שקיבלו פיצויים להתאושש, קיבלו בסוף בשלבים חלק מהפיצויים על הרכוש שנשאר שם, אז התארגנו במשך השנים. בהתחלה היה מצב די קשה מבחינה כלכלית, לא נורא, אבל לא נעים, ואחר כך התאוששו וכו', עד מלחמת ששת הימים. סך הכל זה, מ-62 עד 67 זה רק 5 שנים, אבל מלחמת ששת הימים שינה בצרפת לגמרי את האווירה. היא נתנה זעזוע מאוד גדול בקהילה, הזדהות עם מדינת ישראל, החשש הראשון לגורלם של מדינת ישראל בהתקפות של ארצות ערב, ואחר כך הגאולה הפתאומית של המעשים הנפלאים של מלחמת ששת הימים. זה הפיח בהם אווירה מאוד מאוד גדולה, מאוד מזדהה עם מדינת ישראל, ואנחנו החלטנו כבר אז, שנה אחרי הבגרות עולה לארץ. אומנם עליתי לבד, 68 ו-69, אבל אז כמה שנים אחר כך ההורים באו והתיישבו גם כן. החלטה לעלות, אבל היית כבר בן 20? לא, ב-67 הייתי צעיר, הייתי בן 16, ועליתי בגיל 18 בתום הבגרות, לימודי הבגרות שעשיתי בצרפת. הייתה גם אכזבה מהצרפתים במלחמת 67? לא, ב-67 עדיין לא. האווירה הייתה מאוד בעד מדינת ישראל, אבל תוך זמן קצר אחרי הניצחון התחילו להחמיץ פנים. זה הסיפור. כל הזמן שהיה מדובר במדינת מקלט, סכנת השמדה, תמיד האירופאים יש להם הרבה סימפתיה ליהודים הנרצחים, היהודים המתים, אבל כשהם פתאום רואים שמרימים את הראש, אז מתחילים להחמיץ פנים, וזה קיבל תאוצה מאוד גדולה אחר כך בנאום מאוד מפורסם של הגנרל דה גול, שהיה נשיא הצרפת, שפה הוא האשים את ישראל תוקפנות, שהם לא שערו לעצותיו להתאפק וכו'. פה מראה גם התפיסה של מדינת ישראל, תפיסה שעדיין לא קיימת. בסופו של דבר, הדברים לא השתנו, אפילו החמירו מבחינה מסוימת, שמדינת ישראל היא מדינה עצמאית או חצי עצמאית. היא חצי עצמאית, אפשר לסבול אותה כמדינת מקלט, אבל לחשוב שזה מדובר בגאולת של עם ישראל, שחזרת למולדת וכו', זה כבר סיפור אחר. זה מנוגד בסופו של דבר לאתוס הנוצרי. גם אם הם מאוד מתבוללים וכו', אבל הדבר הזה, היסוד הזה הנוצרי מאוד עמוק, שהיהודים גורשו מהארץ כי לא הכירו בישו, ולכן הם מושפלים, הם מפוזרים. אז עכשיו, אחרי השואה, איכשהו הסכימו להקמת מדינת ישראל, אבל די מהר, בתנאי שזה יהיה מדינה שלא באמת מרימה ראש, שלא רואה את עצמה כריבונית. עכשיו זה הופך להיות, בצרפת בינתיים זה החמיר מאוד הדבר הזה, בסיבה אחרת לגמרי, שהיום כמעט שליש הם מוסלמים ערבים בצרפת, ולכן הכל מושפע מאוד מהאווירה האנטי-ציונית, ואז זה בכלל פרשה אחרת. אז תספר לנו איך היה לעלות לארץ. לבד? אני לבד, אבל
אבל קודם כל הייתי, זה נכון שאני לבד, היה לי משפחה קצת בארץ, היה לי משפחה, אחות של אמא שלי, מיד ב-48 עלתה לארץ. היא אמרה, אני לקחתי את הצרפתים, הם הסתתרו, במלחמה הסתתרו, הוא אומר, אני לקחתי אותם במערומיו, ואני לא יכול לראות אותם יותר, למרות שבהתחלה, כשהגיעו מהשטטל שלהם בצרפת, בשנות ה-20 וה-30, אז הייתה אווירה בהתחלה, צרפת, זה מקום של פרשת דרייפוס, של האווירה של זכויות האדם וכו', אבל אחרי המלחמה, כשאמרתי לך, בזמן המלחמה הם ראו אותם, והיא החליטה לעלות מיד לארץ, היא התחתנה מיד עם ניצול שואה שעבר בצרפת, קיבלו בהתחלה צעירים שיצאו מהמחנות, היא התחתנה ועלתה לארץ והתיישבה בקריית שמואל. כך שהיה לי משפחה, שם היה לי גם אחות של הסבא שלי ששנתיים לפניי התיישבה בקיבוץ שדה אליהו, התחתנה והכירה בקיבוץ שדה אליהו, כך שלא הייתי לגמרי לבד, וחוץ מזה היה חוגים, זו תקופה של עלייה די גדולה של צרפת, אחרי 6 ימים, היו סטודנטים יהודיים הרבה שגרו באותם דירות, בשכונות, קיבלנו טיפול מאוד יפה מהמינהל הסטודנטים, שנתן סטיפנדיה, ששילם את הלימודים, כך הייתה לך קליטה נעימה. נעימה, סך הכל ממש נעימה, לא הרגשתי שום... ובאיזה שלב אתה כבר אומר שאתה ישראלי? די מהר מאוד. אפשר להגיד כמעט עם הנחיתה שלי בארץ. הדברים הזה. אני ידעתי עברית לא רע מבית הספר היהודי, שזה היה בית ספר כללי, זה היה בית ספר כללי תיכון רגיל, אבל למדו גם עברית, גם קצת תורה וכו'. הגעתי עם ידיעה לא רעה בעברית, נכנסתי מיד לאולפן, בכיתות הגבוהות, כי ידעתי עברית, ונקלטתי קצת ככה בארץ ללא קושי מיוחד. זה בזמן, בקבוצת החוגים האלה, גם הכרתי את אישי, אלישבע, שהתחתתי איתה. אז לסיום, אני רוצה לשאול אותך אם יש איזה מסר שאתה רוצה לומר לאנשים שיראו את הסרטון הזה. כן. יש פה משהו קצת מיוחד, אני לא הרחבתי את הדיבור הרבה על זה, על היהדות הספרדית באופן כללי, היהדות אלג'יריה במיוחד, שהיא משלבת, הייתה משולבת בלימודי, בקודש ובחול, ביהדות ובתרבות הכללית, גם ביחס ליהודים, בבית הכנסת באו אנשים מכל הסוגים, אנשים שנקרא להם אדוקים, אם אתם רוצים, במזוות, ואנשים שהיו באים באוטו בשבת, אמנם חונים קצת בצד, שלא יראו. אותם אנשים שכמעט שלא שמרו שום דבר, היו באים בכל זאת לחגים או ליום כיפור וכו', וכולם חיים ביחד. אפילו לא ידעו מה זה ספרדי באלג'יר. אמרו, היה יהודי, מישהו יהודי, לא אמרו על מישהו שהוא יהודי, ספרדי, אשכנזי, זה לא. הם היו כולם ביחד, וזה מסר מאוד מאוד חשוב של אחדות, של שילוב מאוד מיוחד, שאני לא רוצה להגיד מתון, כי זה לא המילה המתאימה, אלא מושחש בצורה כזאת שיש מקום לכל אחד ואחד. נותן מקום. מבחינה מסוימת, תורתו של מניטו, של הרב אשכנזי, מאוד משקפת את היסוד האלג'ירי שלו, בגלל שהוא לגמרי מושחש בלימודים, בהכי עמוק, בקבלה והכל, ומצד שני הוא מאוד פתוח, מאוד
לא רק לכל יהודי, אפילו לגויים. זה שילוב מיוחד שזה הדבר אולי הבולט שצורם בארץ, כשבאים משם, זה האווירה של הקטלוג. אתה שייך לזה או שייך לזה, ובתוך הקטלוג, אז יש לך קטלוג בתוך קטלוג, זה שייך לדתי-לאומי, זה או חרד"לי, או כל הדברים האלו היו זרים ליהדות אלג'יריה, וזה אולי עדיין היא יכולה לתחום משהו בזה שזה לא במהותה, ולכן הגישה באופן כללי, כמובן, זה צריך לדבר באופן כללי, היא יכולה לתחום משהו מבחינת אחדות העם.